לעם אחד. הלב שלנו היה כאן. נחמיה, ירושלים. Là, j'ai une vue d'en haut, magnifique. Allez, allez. Ah, ça, c'est la deuxième partie du spectacle. Nous sommes toujours un peu fouillés. C'est la première fois. Autour du côté. Merci beaucoup. C'est extraordinaire. Très bien. מי זה נחמיה? מי זה נחמיה? או, אני אספר לך מי זה נחמיה. נחמיה היה השר היהודי הכי בכיר בחצר מלך פרס. היה שר יהודי למלך פרס? בטח, בכיר. ויום אחד הגיע אליו לארמון. מעבר להרי החושך. עיר של זיכרונות שרק מעטים מאחינו נותרו לחיות בין חורבותיה. עיר מקדש. רחוקה ובלתי מושגת. בלילות הזקנים העלו עפר אל ראשם, חלקו סכין. ראיתי בטוב פרס. אבל לילה אחד, בחודש כסלו, נכנסה אל העיר שושן, שיירה קטנה של יהודים מארץ ישראל. נחמיה! השר נחמיה! אך שיירה. עוד נותרו יהודים בירושלים, הם יבנו איתי! עשרות שנים הם שם. מדוע לא בנו עדיין? הם בן ישי משבט יהודה. דוד היה עדיין נער, עוד לא בגיל גיוס. השליחו אותו אל הבור. הנה אותה בידינו שלנו. מחר יאיר אור חדש על ציון. מחר נתחיל לבנות ביחד את ירושלים. מצד החומה, היהודים מבקשים לחזור ולבנות את העיר. צריך לעצור אותם לפני שיהיה מאוחר. אל תפחדו מהם. דוד, קראתי למשוררים, לשוערים וללוויים, ותהי שמחה גדולה מאוד. ותשמע שמחת ירושלים מרחוק. ושוב אדוני את שיבת ציון היינו כחומים.
ça c'est Jérusalem. Et en fait, c'est la ville de David. Et voilà les ruines en bas sur lesquelles on a réussi à faire revivre cette histoire de Jérusalem extraordinaire. C'était sur les bras. Magnifique. Magnifique.